אנחנו נפתור את השאלה הזו מתוך הספר של גבי יעקואל, הוצאת משבצת, כיתה ט'. נתונים לנו שני הגרפים האלה, פשוט גרפים, אין את התיאור האלגברי, ואומרים שתי פרבולות לפניכם, יש להם נקודה משותפת אחת, פה, F, שהיא גם נקודת הקודקוד, כלומר F היא נקודת קודקוד, גם של הפרבולה מספר 1 וגם של מספר 2, של הכחולה ושל הירוקה. FE זה ציר הסימטריה. FE ציר הסימטריה של שתיהן, כן? ציר הסימטריה, להזכירכם, זה ה-X של נקודת נקודת הקיצון של הקודקוד. מה שמבקשים מאיתנו בסעיף א', רשמו פונקציה אפשרית מתאימה לכל אחד מהפרבולות, כלומר אפשרית, כלומר יש כמה אפשרויות. אנחנו נעשה דבר כזה, היות ואנחנו יודעים שיש להם קודקוד משותף, אז אנחנו נעזר בפרבולות, פרבולת הזזה מהסוג הזה, x מינוס p בריבוע ועוד k. למה אני נעזר בזה? כי בפרבולה בהצגה כזו, p זה ה-x של הקודקוד ו-k זה ה-y של הקודקוד. ככה אני יכול לקבוע מה הקודקוד של כל אחד. בואו ניתן ביטוי אפשרי לפרבולה מספר 1. היא פרבולה ישרה. נבחר קודקוד שנמצא, עכשיו זה העניין, אנחנו יכולים לבחור מה שבא לנו. נבחר קודקוד שנמצא ברביע הראשון, למשל ה-X 3 וה-Y שיהיה 6. בסדר? נקודה באזור הזה, פחות או יותר. ולכן הכחול, הכחולה תהיה X מינוס 3 בריבוע ועוד 6. עכשיו נבטא את הירוקה. בסדר? את הפרבולה מספר 2, נקרא לה GX. יש לה גם אותו קודקוד, אני ארשום, x מינוס 3 ועוד 6, x מינוס 3 כמובן בריבוע ועוד 6, אלא מה ההבדל? שהיא הפוכה. איך נגרום לה, בהצגה הזו, איך נגרום לפרבולה לראות הפוכה? הנה, מינוס. בסדר? זה כל ה... הנה, אז זה דוגמה אחת. אפשר לתת אינסוף דוגמאות, אם כל אחד יבחר קודקוד במקום אחר, בחלק הזה, ברביע הראשון, או למשל אפשר להוסיף פה דוגמה מספרים. המספר הזה לא משנה כל כך, כל עוד יש פה מינוס ופה פלוס, זה עדיין אחת תהיה ישרה ואחת הפוכה. השלוש, אם אני מוסיף פה מספר, הוא יגרום לפרבולה להיות צרה יותר או רחבה יותר. בסדר? אז זה לא חשוב לנו. אז הנה, זה ההצגה שאנחנו נלך, ונמשיך עם הסעיף ב'. חשבו את אורך OF. OF. בואו נראה את האורך הזה. אז לפי הדוגמה שנתנו, ה-x של נקודת f זה 3, כלומר האורך מ-e זה 3, מ-e ל-o זה 3, כן? ה-x פה 3, כי בחרנו קודקוד, x שווה 3 וה-y 6. מה האורך של f-e? זה אנחנו כבר צריכים לדעת, זה בעצם ה-y של נקודה f, זה 6. בעזרת פיתגורס, כן? o-f שווה 6 בריבוע ועוד 3 בריבוע שורש. נקבל שהאורך, כמה זה? 36 ועוד 9, שורש של 45, בואו נהפוך אותו לזה, 6.7. 6.7. נרשום את זה, אולי נצטרך להמשך. סליחה, אני עשיתי סעיף ג', אבל זה לא משנה. מה רצו מאיתנו בסעיף ב'? חשבו את השטח OFE. כן, של המשולש הזה, O, F, E. אז אנחנו יודעים, שטח של משולש ישר זווית, זה ניצב, כפול ניצב, חלקי 2. ניצב 1 זה O, E, זה 3, כפול ניצב שני זה F, E, זה 6, חלקי 2. 3 כפול 6, 18, חלק ל-2 זה 9. בסעיף ד', מבקשים איתנו, חשבו את משוואת הישר, העובר דרך נקודות, O, F. אוקיי? אז פה רוצים שאנחנו נזכר איך למצוא משוואת ישר. משוואת ישר, אני צריך שפוע ונקודה או שתי נקודות על הישר. נקודה אחת זה נקודה O שהשיעורים שלה זה 0, 0. נקודה שנייה זה נקודה F שהשיעורים שלה 3, 6. משוואת ישר זה Y שווה MX פלוס B. אנחנו צריכים את ה-M ואת ה-B. אני אעשה את זה בדרך הישנה, לא בדרך של הנוסחה שמוצאת את זה. בואו נמצא קודם כל את שיפוע ישר. M, מה עושים? Y פחות Y, 6 פחות 0,
חלקי x פחות x, 3 פחות 0, זה 6 חלקי 3, וזה שווה ל-2. שיפוע הישר שלנו, שיפוע הישר FO, זה 2. לכן אנחנו כבר יודעים שהמשוואה נראית y שווה 2x ועוד b, כי מצאנו את m. m זה השיפוע, זה פה. ועכשיו, כדי למצוא את b, ניקח את אחד הנקודות נציב. מי שיודע את זה בעל פה כבר יודע שכל ישר שעובר דרך ראשית הצירים, ה-b שלו 0. אבל בואו נראה, נעשה את זה בעזרת הצבא. איזה נקודה שאתם רוצים, זה לא משנה, 3, 6 או 0, 0. זה לא משנה, זה ייתן את אותו b. אני אקח את 0, 0, 0, נציב ב-y 0 וגם ב-x 0. ועוד b, זה 0 שווה 0 ועוד b, b שווה 0. ולכן משוואת הישר בסך הכל זה y שווה 2x, השיפוע, m, ועוד 0, אין צורך לרשום. זה הכל, זה הפתרון של המשוואה הזו. ביי, להתראות.